שלוש, ארבע, ו... ולוגמס יום שבע! את לא הולכת להשתתף בוולוגמס 2022! מיכל מצב מרשני, אתה לא תחליט עליי, ארתוריד! השעה עכשיו... 2:40, וואלה, אני מתחילה את הוולוג די מאוחר. אתם יודעים, עד שאני עורכת, לוקח לזה מלא זמן. וואלה, הוולוג של היום, שבשבילכם זה אתמול, כי כבר ראיתם אותו, עלה כבר. ויש לנו המון המון אנשים שצדקו בחידה של... פינת הוולוגמס. נכון. התשובה הייתה גשם. כל הכבוד לטליה עידן. גשם גשם בו, גשם גשם בו. מה שאין בדרך כלל בחורף הזה. החידה של הוולוגמס הזה, בוא נראה אם טענו נכון. אנשים אחרים משתמשים בו הרבה יותר ממך, אבל זה משהו ששייך לך. יפה! בהתחלה היה קשה, ואז פשוט זה נפל עליי מהשמיים. וואו! אז יש משהו שאני מלא זמן רוצה להכין. אני אישית חולה, אמא שלי שונאת שאני אומרת חולה, אני בריאה על עוגת תפוזים. אני באמת כל כך בריאה על זה, ווואלה, לא יצא לי להכין את זה, כן יצא לי לקנות את זה הרבה מהסופר, ואני אוהבת את הכי פשוטה שיש, לא עכשיו משהו פנסי שמנסי, העוגה הקלאסית, וזה מה שאנחנו היום הולכים להכין. אני יודעת שאתם אוהבים את זה כמוני. תופים מבשלים עם מיכל. אז יאללה. או יותר נכון, אופים. אבל הבנתם את העיקרון, אני לא אשנה את זה עכשיו. הרבה מכם ביקשתם ממני, מיכל, מתי כבר מבשלים עם מיכל? אוקיי, בסדר, הנה. קלמטה, פור פאבור, קטה פרסס, ננה. אני הולכת להשתמש במתכון הזה, מאתר מקו אוכל, עוגת תפוזים אוורירית, כי מי שלא אוהב עוגת תפוזים, אני לא סומכת עליו. סתם, לא הגזמתי. אם אתם אוהבים, תגיבו אימוג'י של תפוז, ואם אתם לא אוהבים, תגיבו אימוג'י של תפוח. אז המרכיבים שאני צריכה הם 3 ביצים, סוכר, שמן קנולה, תפוזים, יש לי כאן גם לימונים, תודה רבה לאימוש שהביאה לי. אגב, זה מהגינה שאימא שלי מגדלת, כל הכבוד אימוש. וצריך גם תמצית וניל, אבקת אפייה וקמח, וזהו. אז הדבר הראשון שאני צריכה לעשות, יערה, כדי להרבב הכל ביחד, אפשיל שרבולים, אני קודם אשטוף ידיים. אני צריכה לשבור את 3 הביצים, בבקשה, לתוך הקערה שלנו. מרנין חושים, כוס ורבע של סוכר. אני לא רוצה למלא את זה עד הסוף. בוא נשפוך את זה, אימא לזה מלא סוכר. ורבע, נגיד רבע זה... כל הכבוד מיכל, לכלכתי עם סוכר. זה מספיק. וואי, בטח אמא שלי רואה את הוולוג הזה ואומרת, מיכל, כמה סוכר? תהיה לך מתוק ברמות, זה לא בריא כל הסוכר הזה. אמא, די. דיברנו על זה. זה הוולוגים שלי, זה החיים שלי, זה המטבח שלי לשם שינוי. אני יכולה לעשות מה שאני רוצה במטבח שלי. את במילא לא תאכלי מהעוגה הזאת. אלא אם כן תבואי. ואמא, פליז, אם את רושמת תגובה, אז לא לפדח אותי, למה אנשים קוראים את זה. אוהבת אותך! סתם, שלא תחשבו, אני חולה על אמא שלי. אין על אמא בעולם. כי אין אהבה בעולם, כמו אהבה של אמא. פשוט לערבב הכל ביחד. Let's go! עד לקבלת תערובת תפוחה ובהירה. פן פן קשת בענן. איזה ריח מתוק. ימי ימי ימי, in my tummy. נראה כמו הצהוב של הביצה. 3/4 כוס של שמן קנולה. מי שזוכר את הטעות שלי מפעם קודמת יודע למה אני זהירה הפעם. 3/4 זה בעצם יותר מחצי. אבל פחות מכוס מלאה. ככה בערך? תוך כדי בזרם איטי להוסיף את השמן. ככה. תוך כדי מערבבת ומוסיפה. מאוד מאוד שמנוני. עכשיו יש לי איזה ריח חזק של שמן, מן הסתם. על השרירים! קדימה! שרירים! וואו! אני אומרת לכם, אני לא הולכת לחדר כושר, אבל כשאני במטבח, אני בהחלט מרגישה כאילו אני עושה כושר. ממש יום ידיים. אבל יד ימין אצלי תמיד הרבה יותר חזקה מיד שמאל. נראה לי בגלל שאני כותבת ביד ימין ומשתמשת בה הרבה יותר מיד שמאל, כמו שאתם רואים. או, שאלה מעניינת.
באיזה יד אתם כותבים? יד ימין או יד שמאל? עזבו את זה שלא משנה באיזה יד אני כותבת, בשתיהן יוצא לי כתב מזעזע. יש לי את הכתב הכי מכוער בעולם, באמת. כאילו, הוא כזה גדול אני זוכרת שהיו כמה פעמים שביקשו ממני חתימה, ואני כזה, אתם בטוחים שאתם רוצים חתימה ממני? עזבו את זה שהייתי בהלם שביקשו ממני חתימה, כי מי אני בכלל? אבל בתקופה של פעם היינו מבקשים חתימות, היום כבר לא מבקשים, היום מבקשים סלפיז. כשאני הייתי ילדה קטנה לא היה לנו פלאפון עם מצלמה קדמית, אז מן הסתם שהיינו מבקשים תמונה מהמצלמה האחורית, אבל זה היה בשנים היותר מתקדמות, ואז כאילו מישהו היה מצלם אותנו, או שכשהייתי ממש קטנה, בגלל שלא היה לי פלאפון עם מצלמה, או שכן היה לי, פשוט זה היה ממש גרוע, אבל לא משנה, פשוט הייתי מבקשת חתימה. הייתי מביאה דף ועט, ואם הייתי רואה מפורסם, הייתי אומרת לו, אתה יכול בבקשה לחתום לי? אז תודה רבה לכל הסלבס שלא היו סנובים אליי. וכן, היו כמה סנובים, אבל זה בסדר, אני סולחת ושוכחת. אני צריכה עכשיו להוסיף את התפוזים שלי לבפנים. כאילו, אני צריכה להוסיף את המיץ תפוזים, לא ככה להוסיף את התפוזים, מן הסתם. הבעיה שכמו שאתם זוכרים, כשעשינו סדר במטבח, אז נפטרתי מהסוחט תפוזים. ועכשיו נופל לי האסימון שדווקא כן הייתי צריכה אותו, אבל לא נורא, כי יש לי פתרון אחר. וואי, תמיד הכל למעלה, לא מגיע. אופה. אני פשוט אשתמש ב... יו, לא מגיע. למה המטבח הזה לא יכול להיות בנוי לגובה שלי? או, בו! אמא, שמאלה. ואם זה היה נופל, זה יכול להיות רע. אני הולכת לקלף את התפוזים ופשוט להכניס אותם לנינג'ה בלנדר הזה. זה יערבב לי את זה הרבה יותר בקלות. והאמת גם פחות עבודה בשבילי. ככה יהיה לי פחות כואב בידיים. קדימה, ג'אגלינג. אני לא יודעת אם שלושה. אז וואו, אז אל תצפו ממני. בוא נראה אם אני אצליח, אולי שלושה. לא, לא, לא משנה. אופס, לא משנה. אופסי. איך אני אוהבת ריח של תפוזים! אני פשוט אקלף את זה, למרות שאין לי ציפורניים כמו שאתם רואים, אז זה יהיה לי קצת קשה. וואי, איך אני אוהבת שאנשים מקלפים תפוז או קלמנטינה, ואני יודעת שיש מלא ששונאים את זה. אני אישית אוהבת. כאילו, זה כן עושה לי אפצ'י, אבל לא יודעת, אני מתה על הריח. אם היה לזה בושם, וואו, הייתי קונה. הרבה אנשים לא אוהבים את הריח הזה, אז כנראה שהיו אומרים לי שאני מסריחה. אז אולי דווקא לא הייתי שמה את זה כבושם. יואו, יש לי אפצ'י נראה לי. לא, אין לי. וואי, אתם מכירים את זה שאתם מרגישים כאילו יש לכם אפצ'י ואתם רוצים שזה יצא החוצה וזה פשוט לא יוצא? זה ממש עומד לי כאן, באף. יואו, תצא. האצבעות שלי עושות כושר. יואו, בא לי פשוט לאכול את זה ככה. יאס! וואו! וואי, כואבות לי האצבעות. לכלכתי את עצמי. מהמם. ואני אכניס לבלנדר את החתיכות, שלא יתיז עליי, פליז, פליז, פליז. אבל מה שכן... אין פה גרעינים. אם יש גרעינים, אז להוציא, כדי שהם לא יעשו לכם את זה חמוץ כזה. כמה תפוזים אני צריכה? כוס אחת של מיץ תפוזים, סחוט טרי. אוקיי, אין לי מושג אם זה כוס אחת. כדי לדעת, צריך לבדוק. ואני פשוט הולכת לבלנדר את זה. 3, 2, 1, אמא. תוך שנייה זה פשוט הפך את זה למיץ. איך בא לי לשתות את זה פשוט ככה? וזהו. זה ריח חמוץ. בוא נבדוק, הרגע הגורלי. וואי, זה נראה כמו שייק. טוב, לא יצא לי כוס ולא נעליים. טעים. אבל חמוץ מדי. איך את מקלפת את הפוז עם הידיים? כן, עם מה אני צריך? עם סכין. שתפת אותנו? אוי, לא, וואי, לא. בטעות שלי לא שתפתי את התפוזים, אל תלמדו ממני. אז ניקיטו שיקלף לנו עם סכין ובזהירות. מי זה? אתה. אין אחד שלא מכיר, ואם אתה לא מכיר אותו, אז יאללה שתי כוס מים, קח אוויר. מוש מוש. הגננת כבר ידעה בגן שיילה. זה מוכן. למה יוצא מזה עדים? זה כאילו התחמם? פליז, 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 כוס שלמה. יס! זה כאילו קצף של תפוזים. זאת ממש עוגה צהובה. אפילו שתפוזים כתומים, תראו איזה צהוב זה. אז אני צריכה להוסיף את המיץ תפוזים שלנו לבפנים ולערבב.
עכשיו אני צריכה גם להוסיף גרידה מגוררת מחצי תפוז, שזה הקליפה אם אני לא טועה. לקחתי מגרדת קוראים לזה, ואני פשוט מגרדת את הקליפה. זה עושה רעש חזק. תראו איך אני נהנית. תראו כמה. אתם רואים את הנקודות הצהובות? זאת הגרידה שלנו. והוספתי כמות נכבדת, מערבבת טיפה. אני אוסיף כפית של תמצית וניר, שהאמת שנראה לי זה יוצא לי שאני אסיים את הבקבוק הזה. בואו נראה. כן, נכון. ובורלה. נגמר. למחזור. ומערבבת. עכשיו אני צריכה להוסיף שתי כוסות של קמח לבן. כמובן שאני לא שוכחת קודם לנפות אותו, כי הקמח שלי לא מגיע מנופה, יש כאלה קמחים שכן. אני אשים ככה. שופכת, אופה, לכלכתי. לא נורא, אני אנקה. ולנפות, ייי, איזה כיף. מעולה. אני מקווה שיצא לי טוב. שקי שקי רק שתדעו שאם הייתי עושה את הבלגן הזה במטבח של ההורים, כנראה הייתי עוזבת את הבית. רגע, בעצם לא משנה, כבר עזבתי. אמא שלי מבינה את ההומור שלי, אל תדאגו. לפני שאני אערבב את כל זה ביחד, אני אוסיף מעל שתי כפיות אבקת אפייה. וצ'לח. זה כמעט יוצא לי כל השקית הזאת. אני אשים את כל השקית. אולי זה לא מדויק, אבל לא נורא. אל תלמדו ממני. אני מתחילה לחשוש. יאללה. על הבלגן. אגב, אם אתם מכינים את זה, אז פליז תגידו לי באינסטגרם, תתייגו אותי, בטיק טוק, איפה שבא לכם. מוזמנים גם לעקוב אחריי שם. ואני רוצה לראות מה אתם עושים. וואי, זה נשמע מה זה מטריד. כאילו אני איזה סטוקרית. אבל לא, אני אשתף את הסטורי שלכם. אם אתם אוהבים שאני עושה ולוגים של מבשלים ממיכל, אז תפרגנו בלייק לוולוג הזה, ככה אני אוכל לדעת. ובלי קשר, ככל שאתם מפרגנים לי, זה ככה עוזר ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי. זה כבר אמרתי לכם מיליון ואחד פעמים, נראה לי אתם כבר אומרים לעצמכם, די מיכל, תפסיקי, את חופרת על זה. תמיד יש אנשים חדשים שצופים ולא יודעים. אז אם אתם חדשים, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ככה תקבלו התראה כל פעם כשאני מעלה ולוג חדש. עברנו לשלב האחרון. אני הולכת עכשיו לשים את התערובת שלי בתוך התבנית העגולה הזאת, וקודם אני צריכה לשמן אותה ככה שהעוגה שלנו לא תידבק לתבנית. הרגע הגדול, שלא נבזבז אף חומר. טעים מאוד תפוזי, מה שכן זה סופר מתוק. אולי בגלל שזה עדיין לא מוכן. טוב, מוכנים? אני קצת מפחדת, אימאלה. פליז, שייצא טוב. הופה! ייי! מה, אני אשים הכל? כן! יו, רק שזה לא יתפח לי כאילו ברמות על, ואז זה יצא מהתבנית. אני אקח את הכף הזאת כדי ממש לנצל את כל החומר ולהוריד הכל. כי אין לנו תערובת לבזבז. כמו הפרסומת של המים, כי אין לנו מים לבזבז. אני שונאת לבזבז, אני... תקראו לי קמצנית, תקראו לי חסכנית, לא אכפת לי. אני לא אוהבת לבזבז אוכל, נקודה. כואב לי כשאנשים זורקים אוכל, כואב לי כשאנשים מזלזלים באוכל. לא יודעת, זה עושה לי כזה צביטה בלב. מכניסים את זה לטוסטר אובן, תנור, מה שיש לכם, ל-40 דקות, ומחממת אותו ל-180 מעלות. עכשיו נשאר רק לחכות. אני הולכת עכשיו לסדר ולנקות את כל הבלגן הזה. אני אקח קיסם, ו... אם זה יצא יבש, זה מוכן. אומייגאד! וואו! זה בהחלט תפח. וואי, אני מקווה שזה לא נשרף, כי זה טיפה חום, למרות שזה אמור להיות ככה. בואו נראה... אוקיי, זה מוכן! אני אתן לעוגה טיפה להצטנן כמה דקות בחוץ, אז אני אשים אותה כאן, משהו כמו איזה...
15 דקות. בא לי מעל כזה לשים אבקת סוכר, זה גם משהו שעושים לפעמים, לא חייב, זה יכול סופר להוסיף. אוקיי, סיימתי לנקות וכל הכלים בייבוש עכשיו, ואני אכין אבקת סוכר, ואני צריכה שוב את הנינג'ה. בתכלס אפשר לקנות אבקת סוכר, אין לי, אבל אני יכולה פשוט להכין את זה, זה ממש פשוט. הראיתי לכם את זה פעם, טריק שניקיטה לימד אותי. זה בטח הולך להיות מה זה מתוק. יש בזה מלא סוכר, אבל אני אשים בקטנה. כזה שיהיה יפה מעל. השעה כבר 5:32. תמיד שאני מצלמת לכם מבשלים עם מיכל, זה פשוט לוקח לי מלא זמן, כאילו, כן, הוכחה, בחוץ חשוך. זוכרים שהיה אור? אם הגעתם עד לכאן, תגיבו אבקת סוכר. לא חשבתי שוולוג שלם יהיה רק אני מבשלת. זה מה שיצא, ולא נראה לי שאתם מתנגדים, אם בחרתם כן לראות את הוולוג הזה. אז המצרכים שלנו. זה רק זה. ככה. מה שקורה זה שכרגע הגרגירים של הסוכר טיפה גדולים, ובשנייה שאני מבלנדרת אותם, אז הם הופכים לי לאבקה. מעניין אם זה יעבוד. אופה, עובד. זה נראה כמו שלג. זה מספיק. אוי, זה נראה כמו קמח ככה. וואו, לא ללכלך, מיכל. למה יש לזה ריח ממש מסריח? חשבתי יהיה לזה ריח בתוק, כי זה סוכר. יש לזה ריח של קיר. אני אקח את המנפה שלי, שזה יהיה כזה יפה ולא יהיה כמויות מטורפות. אופה, יאה. עכשיו אני פשוט אעשה ככה, טיפה מעל. למרות ששוב פעם אני מלכלכת את השיש. רוצה לראות את העוגה? כן. נראה שף סטייל. נכון. נו, מתי אוכלים אותה? עכשיו. יש. יאללה. בוא נפתח את החלק הזה. מביאה. וואו. קול. יצא לי אחד היפים, תקשיבו. ניקיטה חותך עכשיו את העוגה. וואו. כזה יפה. זה עדיין טיפה חמי מבפנים. ימי. ניקיטה שכין לנו שוקו חם. מתיאבון, וואי זה נראה מתיאבון. יש איזה ריח מה זה טוב של תפוזים ושל סוכר. חיים. טעים. אולי יצא לי טיפה אולי, לא מוכן אולי? טיפה, ממש כזה, מרגישים טיפה שצריך עוד קצת לשים את זה בתנור. 5 דקות. זה טוב גם ככה. יצא אוורירי, לא ברמות מטורפות. גם לא מתוק מדי. נכון. כי המיץ תפוזים חמוץ, והסוכר בעצם כאילו שובר את זה. שלא תעז לסיים את זה עד מחר. אני לא מבטיח שום דבר, כן? בסופר, כמה זה עולה? בסביבות 10 שקלים. פי 1,000 יותר טעים. ברור, לא, זה עוגה אחרת לחלוטין. שם זה עוגה נחמדה, לשים בישיבות בכיתה... כיבוד הורים. בדיוק, בדיוק. זה כבר רמה של קונדיטוריה, בכל זאת. תודה, תודה. אני עייפה ברמות, יש לי מחר יום ארוך בטירוף, אני לא אהיה בבית ואני צריכה לקום מוקדם ואני חייבת לערוך את הוולוג הזה כדי שאני אוכל לצאת מהבית בראש שקט. הולך להיות לי עריכות אל תוך הלילה, ככה זה וולוג מס, להספיק הכל. אני לא חושבת שיש לי רגע שאני נושמת. תקופה עמוסה תמיד הוולוג מס. כן, זו תקופה כזאת שאני ממש לחוצה אבל גם ממש פרודוקטיבית. אני עושה מלא דברים. נכון, אבל אי אפשר לעשות ככה לאורך זמן. לא, זה ממש תקופה... אפשר, אבל זה לא בריא לבריאות. כאילו... את תשברי במצב בשלב מסוים. ברור. פשוט יהיה לך משבר פסיכולוגי, זהו. לא תרצי לעשות שום דבר בכלל. נכון, יהיה לי ברנאוט, כאילו. מי שלא יודע, ברנאוט זה לחוות מה שאתה עושה, מהדבר שאתה אוהב. לא בא לי שזה יקרה. מן הסתם, אם יהיה לי קשה בוולוגמס, אני אפסיק אותו. אני כן רוצה לעמוד באתגר, אבל אני לא אכריח את עצמי אם אני מרגישה לא טוב נפשית. וכרגע מאוד כיף לי, אז אני אמשיך. אבל אני תמיד אמרתי את זה בכל ולוגמס, שבשנייה שאני ארגיש שאני לא יכולה יותר, אז זהו, אני אפסיק. זה גם משהו שאת מחכה לו כל השנה נראה לי. מסיימת ולוגמס, מחכה לוולוגמס הבא. כן, האמת שכן. וגם רק חודש אחד, זה לא כאילו עכשיו כמה חודשים, אז אני סבבה עם זה. זה אתגר נחמד. עשינו גם מוקבנג על הדרך. אז שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש.